בוקר טוב לכולם, בוקר טוב. שעה 7:00 בבוקר, אנחנו יוצאים לכיוון ה-Success Center, לכיוון המשרדים. היום אני לא יודע כמה אני אוכל לצלם, כמה אני אוכל לשתף, אני אנסה כמה שיותר. היום אנחנו, אוי, אני יותר נכון, מעביר סדנה בגרנד הול של הסדנה ללקוחות חברת סקסס. סדנה שעוסקת ברווחיות, איך להגדיל את הרווחיות שלנו בעסק. אני רוצה לספר לכם משהו. הקטע הגאוני של למכור מוצר עוד לפני שהבאתם אותו, זה הדבר הכי נכון שאתם יכולים לעשות, כדי לבדוק את הביקוש של הדבר הזה. עשיתי את זה כמה פעמים. אני אתן לכם דוגמה. עכשיו חווה זינגבוים משיקה קרם, קרם חדש, נקרא פרופסי 2, משהו ענק, פריצת דרך, טכנולוגית מדהימה, ואחד הקוסמטיקאיות שאנחנו מטפלים בהם, היא טסה עכשיו לוונציה, להשקה של המוצר הזה. עוד לפני שהיא עלתה לטיסה לוונציה, שלחנו כבר הודעות אס-אמס ללקוחות, ואני אצרף פה את המודעה כדי שתוכלו לראות. שלחנו הודעת אס-אמס ללקוחות של אני בדרך, אני עוד שנייה עולה, יש לי את המוצר הזה, אני נוסעת להשקה, לשמור לך אחד. אנחנו רוצים לראות א', כמה ביקוש יש לזה, ב', לייצר כבר צורך ורצון בדבר הזה, ליצור את ההתלהבות אצל הלקוחות, וגם לדעת כמה בעצם מוצרים להזמין מאותו מוצר, זאת אומרת, מה המלאי שאני אמור להזמין. הקטע הגאוני זה למכור את הקונטיינר עוד לפני שהוא הגיע לארץ, או אני יודע שאני יכול להביא מוצר מסוים, להגיד, תשמע, אפשר גם לשלוח הודעה כזאת ללקוחות, תשמע, אני שוקל להביא את זה, שמעתי שיש הרבה ביקוש, אתה או את, הייתם קונים את זה, או זה משהו שהיה מעניין אותך, או רציתי להתייעץ איתך וחשבתי להביא את זה, מה אתה אומר, ואז אתם תראו האם יש ביקוש למוצר הזה, לשירות הזה, אצל הלקוחות שלכם. בכל מקרה אתם צריכים לעשות שאלונים של לבדוק מדי פעם איזה עוד שירותים או מוצרים היו מעניינים את הלקוחות שלכם, כדי לדעת במה להתחדש, מה להביא, באיזה תחום, כדי שתוכלו למכור להם הרבה יותר. הרי זה הרווחיות הכי גדולה שלנו. ככל שאנחנו מוכרים יותר לאותו בן אדם, הרי העלות השיווקית להביא את אותו בן אדם היא אותה עלות. ככל שאנחנו מוכרים לו יותר ומגדילים את הסל שלו, או מגדילים את כמות הזמן שהוא נמצא אצלנו במערכת, ככה אנחנו מרוויחים על אותו בן אדם יותר, וככה הרווחיות שלנו בעסק גדלה. כי בעצם לא הייתה לנו הוצאה נוספת חוץ מההוצאה שהוצאנו פעם אחת על אותו בן אדם. טוב, עכשיו אנחנו מדברים על מחלקת קידום ושיווק קהל קיים. בסדר? אחד, דואגת להדפסתם של פריטים לקידום. מה זה פריטים לקידום ולמה להדפיס? ומה עוד אפשר לעשות? אם אנחנו רוצים לשווק לקהל הקיים, ללקוחות שכבר מכירים אותם, בסדר? לאנשים שכבר קנו אצלנו, שהם לקוחות שלנו, איזה קידום אנחנו יכולים לעשות, של איזה פריטים, לדוגמה? נגיד מריה, מישהי שכבר לקוחה קבועה אצלך, מה את יכולה למכור לה עוד? מישהי, נגיד, סתם דוגמה, היא לומדת אצלך בקורס. מוצרים. אחד, מוצרים. קורס מורחב, דוגמה. מוצרים. שתיים. מה ללמוד, יש השתלמות למעברים. הרחבה. שלוש, השתלמויות. כן, מה עוד? לא, היא לומדת אצלה בקורס. אז יש מוצרים, יש הרחבה, זאת אומרת, קורס יותר מקצועי כזה, יש השתלמויות מסוימות, מה עוד? יכול להיות שזהו, הכל בסדר. שירותי פרימיום, בקיצור. לא, יכול להיות שזהו. לא, בפריטים לקידום זה לא דבר סיין שעשיתי, אבל אני אתן את זה לבין שלי שם את הקורס. אז אני אסביר, אם יש לה מוצרים שיכולה למכור, מה זה הדפסת פריטים לקידום? פליירים. פליירים מהמבצעים של... רגע, המחברת גם נחשב, לא? לא, זה לא הכוונה שלי. אז מה הכוונה? אם עכשיו יש לה מוצרים שהיא רוצה למכור להם, ואנשים באים אליה לקורס, אנשים פה אמרו להדפיס פלייר, מה יהיה בפלייר? קורסים נוספים.
מושך. מוצרים מסוימים שהם במבצע עכשיו. שנייה, אני יכול להדפיס את הפליירים האלה. שתיים, יכול להיות שיש השתלמויות, השתלמויות הקרובות. נכון? שלוש, ערבי הלקוחות הקרובים. נגיד, השקעות מנדלסון, יהיה לו פליירים כאלה של הערב טעימות הבא. מה עוד אנחנו יכולים למכור? אני בדיוק דואג לזה עכשיו. בסדר, מה הדברים הנוספים? אנחנו לא חייבים להדפיס, אני יכול לשלוח אס-אמסים עם היי שמרית, מה שלומך, בגלל שאת לקוחה שלי בקורס, שתדעי שיש לנו אחלה מבצעים על בלה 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 בלה, רק ב-99 שקל, לשמור לך כשאת מגיעה, סימן שאלה? זה גם אותו כאילו הדפסה, יעני של פעם, אמרתי, אנחנו לומדים על משהו שנכתב בשנות ה-50 וה-60 וה-70, אבל היום אנחנו יכולים גם לשלוח את זה במייל, היום אנחנו יכולים לשלוח את זה ב-SMS, היום אני יכול גם לתקשר את זה בוואטסאפ, בסדר? יש לי הרבה דרכים שבהם אני יכול לתקשר. אבל הקטע זה שאנחנו חייבים, כשאנחנו מפרסמים לקהל הקיים, דבר שלא לפרסם לקהל הקיים, אבל דבר שני, לדאוג שיש לנו את האמצעים, זה יכול להיות עיצוב לפייסבוק, עיצוב לוואטסאפ, פלייר מעוצב, אימייל מעוצב שאנחנו הולכים לשלוח עם הפרטים עם הפריטים שאנחנו יכולים למכור להם עוד וכולי, שהכל יהיה מוכן להכין את זה. דבר שני, היא מציגה באופן הולם את השירותים במודעות הפרסומות שבמגזינים ובדברי הדואר של הארגון. מה זה אומר? בטלוויזיה, בניוזלטר וכולי, שכולם ידעו מה עוד יש לכם לבחור. תראו, אנחנו באופן כללי, כשאנחנו פוגשים לקוחות וביום יום שלנו, אנחנו לא הרבה פעמים, את יודעת שאת יכולה לקנות אצלי גם מוצרים, ואת יודעת שאת יכולה לבוא לקורס שהוא קורס מורחב אחרי זה, ואת יודעת שגם יש לנו השתלמויות, בסדר? אני לא אתחיל עכשיו לספר כל מה שיש לי למכור לכל בן אדם, כשאני פוגש אותו פנים מול פנים. אבל כשזה מול הפנים של אותו בן אדם, נגיד, הגיע אליי לקורס, ובטלוויזיה יש כל הזמן את המבצעים שרצים, נראה, וואלה, אולי אני אקח את זה, אולי אני אקנה את זה, אם כל פעם הוא מקבל ממני הודעות למיניהם, אם כל פעם משהו אחד שאני בעצם רוצה לעשות הגדלת מחירה לאותו בן אדם, אז הוא יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אני רוצה את זה. אבל כשאנחנו לא עושים את זה, ורוב האנשים לא עושים את זה, אז אין לנו בעצם עוד הזדמנויות מחירה חוץ מזה שהוא מסיים. כלומר, כשהוא מסיים שירות, נגיד כמו שאתה עושה, כשאני מסיים להתקין לאותו בן אדם, אז אני מציע לו דברים נוספים. זה מעולה, אבל אפשר לעשות את זה גם בין לבין. למרות שאצלך זה די מהיר. אני הצעתי לו כי הוא לא היה בהתחלה. הבנתי, כשהוא הגיע, זה... שלוש, וזה ממש ממש חשוב, להכין פרטי קידום גם עבור הקהל הקיים וגם עבור הקהל החדש. מה זה פרטי קידום? פרטי קידום זה, אני אגיד, אס-אמס. בסדר? ניתן דוגמה. אנחנו יכולים לשלוח אס-אמס שהוא מאוד כללי. לקוחות יקרים. 30% הנחה על כל החנות שלנו, בלה בלה בלה. בסדר? לדוגמה. או לקוחות יקרים, יצאנו במבצע על מצלמות אבטחה, במקום 2,500 שקל, רק 1,500 עד ה-31 ל-50. ליחידה. זה... פריט שהוא פריט קידום כללי, זה משהו שאני שולח לכולם. בפריט קיים זה, היי יוסי, מה שלומך? אני זוכר שלפני חודשיים התקנתי אצלך מצלמות אבטחה, ורציתי לשאול אותך אם יעניין אותך בית חכם או חשמל חכם. יש לנו עכשיו מבצע של 30% הנחה, וישר חשבתי עליך. מעניין אותך שאני קפוץ אליך היום בערב, סימן שאלה? מה שונה בזה? יותר אישי. לקוח קיים. לקוח קיים, יותר אישי, יותר זה. קנתי אצלי, אני יודע מה עשית אצלי. היי שמרית, בגלל שסיימת את הקורס VIP שלי, מגיע לך ככה וככה. בסדר? SMS זה דוגמה. זה יכול להיות במכתב שאני שולח בדואר, זה יכול להיות וואטסאפ, זה יכול להיות אימייל, זה יכול להיות כל דבר. אבל השיווק חייב להפוך להיות אישי. למה? כי בסוף זה הרווחיות שלנו, הקהל הקיים. הקהל הקיים שם הכסף. אני בטוח שרובכם פה לא עשיתם את החישוב כמה עולה לכם לקוח חדש. נכון או לא? דרך אגב, אני עשיתי חישוב לסוכני ביטוח. ראיתם את התוכנית שזה, שהקלטתי עם אלעד?
מי שלא, אני אראה לו עכשיו את הדוגמה של החישוב. הם אצלם, איך זה היה? אותו בן אדם אמר לי, תשמע, הממוצע שאני מרוויח מפוליסת ביטוח אצל בן אדם, ממוצע, בסדר? זה 500 ש"ח לשנה. 500 שקל לשנה, אותו בן אדם, אותו נגיד סתם דוגמה, עשו לכם ביטוח בריאות, עשו לכם ביטוח לאוטו, משהו בסגנון הזה. הממוצע זה 500 שקל לשנה, עמלה, אותו סוכן ביטוח מקבל. וכל אחד הממוצע זה 500. עכשיו, בשנה הראשונה או כל השנים? לכל השנים, 500. עכשיו, הממוצע שנים שאותו בן אדם נשאר אצל סוכן הביטוח, זה 5 שנים. זה אומר שעל כל פוליסה, הממוצע שאותו בן אדם מקבל זה 2,500 שקל. אותו סוכן, סליחה. זאת אומרת, עשיתי לך עכשיו פוליסה, אתה שווה לי... איזה סוג פוליסה זאת? לא משנה, זה היה ממוצע. יש פוליסות שמקבלים 100 שקל עמלה, יש פוליסות שמקבלים 1,000 שקל עמלה. שאלה שלי זה בזמן ביטוח דירה, רכב... כל סוגי הביטוחים לקחנו ממוצע. בסדר? יש פוליסות שמקבלים 100 שקל עמלה, ויש פוליסות שמקבלים 1,000. בסדר? זה ממוצע. אבל כרחם יש סיכוי יותר גדול. כן, אבל אתה זה. זה לא משנה. אבל החלפתי, אז אני מחליף. הממוצע זה 500. כמו שאצלך יש ממוצע לקליק באתר מסוים, יש ממוצע. יש קליק יותר יקר, יותר זול, יש ממוצע. זה הממוצע. 500 כפול 5, 2,500 אותו בן אדם. זה מה שהוא מרוויח על הפוליסה הזאת. בממוצע, כל בן אדם עושה שתי פוליסות. לדוגמה, ביטוח רכב וביטוח בריאות. בסדר? בסופו של דבר הוא מרוויח 5,000 שקל, זה המקסימום היום שאותו בן אדם יכול להרוויח. עכשיו, באתי ואמרתי להם, תשמעו, כמה אתם מוצאים על שיווק בחודש? אמרו לי, זה, התחילו שם דיונים. בן אדם אחד אמר, אני מוציא 1,500 שקלים. רובם לא עושים שיווק. אחד היה שם צדיק, הוא אומר לי 1,500 שקלים. אמרתי לו, מצוין. כמה פניות אתה מקבל מה-1,500 שקלים האלה? אמר לי, תשמע, בעולם הביטוח הלידים מאוד יקרים דרך אגב. הוא אומר, אני מקבל במקרה הטוב 7 פניות. בסדר? אני שאלתי את כולם, הגיוני לכם לקבל 7 פניות על 1,500 שקל? אומרים לי, כן. מי יכול להוציא שני המחשבון? 210. 210. 210 שקל עולה פנייה, ליד. בעולם הביטוח. ממוצע, זה ממוצע. וזה לא אומר שהוא יסגור. עכשיו, אמרתי לו, אחד לכמה אנשים אתה סוגר עסקה? אמר לי, ארי, אני סוגר 1-4, אני איש מכירות טוב. 1-4 זה איש מכירות טוב. 2. 1-4 הוא סוגר עסקה. אם 1-4 הוא סוגר עסקה, בסדר? סוגר עסקה. עכשיו אמרתי לו, תגיד, בשביל לקבוע את הפגישה, אחד לכמה טלפונים אתם קובעים פגישה? אומר לי, 1-10, שזה ממוצע הגיוני. 1-10, נקבעת פגישה. קיבלתי ליד, התקשרתי אליו, אמרתי לו, שלום, אדוני, התעניינת בביטוח? אמר, כן, התעניינתי בביטוח מצוין, נשמח לקבוע פגישה שנשאר. 40 דיונים עושה פגישה. שנייה, יותר. אם אנחנו 1-10 קובעים פגישה, 1-10 לידים שמתקבלים קובעים פגישה, כמה עולה לנו פגישה? פגישה אחת עולה 2,100 שקל. פגישה. ואם הוא סוגר 1-4 פגישות, כמה עולה לנו לקוח? 8,400 שקל עולה לו לקוח. מה הפוטנציאל מכל לקוח? 5,000 שקל. אתה מפסיד כסף. זה נתונים אמיתיים, כן? אתה לא בונה להמשכיות מסוימת בביטוח? הנה, 5 שנים, זה ההמשכיות. ממוצע, הם נתנו לי את הממוצעים שלהם, שאלתי. יאללה, גם את הכסף הזה קיים 5 שנים עד שהוא הגיע להפסד הזה. אז מה אתה עושה? אז א', קהל קיים. אתה מסכים איתי שהם עושים הרבה... מי? סוכני ביטוח? תדבר איתם. אני מרצה קבוע בלשכת סוכני הביטוח. יש אנשים שעושים כסף, יש. מכיר גם אחד שהוא לקוח שלי, שיש לו רווחיות של 10 מיליון שקל בשנה.
כל פעם הוא נוסע לאיזה אאודי R8 אחרת. יש. איפה הסוד? הסוד א', זה בכמות הפוליסות שאתה מוכר. שיווק קהל קיים. זה אומר שאם בן אדם ימצא אצלי על משהו, אני צריך באופן קבוע לתקשר איתו ולהציע לו פוליסות נוספות, או דברים חדשים, או חידושים בתחום, כי תמיד הם מתחדשים. גם אליי, לא מזמן, הנה דוגמה חיה. אני טיפלתי ב... עשיתי ניתוח לפני משהו כמו שנתיים, היה לי אבן בבלוטת הרוק. אין את זה להרבה אנשים. עשו לי ניתוח, הוציאו לי אבן מבלוטת הרוק, לא יודע איך זה הצטבר שם, מה, איך זה, הוציאו לי אותה. עכשיו, עשיתי את זה באופן פרטי, שילמתי שכר מנתח 8,000 שקל בהרצליה מדיקל סנטר. אז הגשתי את החשבוניות וקיבלתי החזר על הדבר הזה. עכשיו, ברגע שדיברתי איתם, אמרו לי, אריה, למה? כבר שנתיים לא ישבת עם הסוכן ביטוח על הפוליסות שלך. אתה יודע, לפעמים מומלץ שפעם בשנה תעשה את זה, כי יש עדכונים וזה, ודברים משתנים וכו' וכו' וכו'. אמרתי, טוב, אין לי בעיה, הם נותנים לי שירות חבל על הזמן, אמרתי, יאללה, אין בעיה. הגיע הסוכן שלי, חיבוקים נשיקות, ומחר ריסק. ריסק זה בביטוח חיים. בסדר? עכשיו, הוא עשה את זה כקטע של שירות, כביכול, בוא נראה, וישבנו על הפוליסות שלנו. אבל הוא המליץ לי על עוד כמה פוליסות, אז לא לקחתי את כל מה שהוא המליץ לי, אבל את זה כן, וזה עוד 88 שקל בחודש. בסדר? זה מה שעולה לגיל שלי ול, לא יודע, משקל וכל מיני כאלה שהם מחשבים. עכשיו, הוא עשה עכשיו עוד 500 שקל. למה? כי יכלו לטפל לי בפנייה ולהגיד זהו. תודה רבה. אנחנו שמחים שאתה מרוצה. אבל הם עשו עוד משהו והציעו לי מוצר מבוא. הדבר הזה עולה הרבה 200 שקל בשנה. מוצר מבוא. 88 שקל בחודש, הוא עולה 200 שקל בשנה. לא, אבל הם מקבלים עבודה בחברת הביטוח. 200 שקל בשנה, לא יודעת. אבל תעשה... עכשיו אתה עושה לי זה. אבל זה עוד כסף. עוד כסף תמיד עובר. זה כסף חדש שלא היה עד היום. בקיצור, יש שתי דברים שמשפיעים על הרווחיות. אחד, זה כמה כסף אותו סוכן ביטוח מביא ממני, זה אומר כמה פעמים לאורך הזמן הוא מציע לי דברים נוספים, מה שנקרא שיווק לקהל קיים, ודבר שני, כמה זמן אני נמצא אצלו במערכת. כמה שנים אני צריך באמת להיות במערכת אצל בן אדם, אצל סוכן ביטוח כזה, ובוא נגיד שאני רק עשיתי אצלו שתי פוליסות. אם אני מרוויח 2,500 שקל ללקוח, לחמש שנים, בואו נגדיל את זה ל... אני יודע שזה יהיה סביר. שבע שנים זה 3,500 ו-7,000 זה עדיין לא. שמונה שנים זה 4,000, 8,000 זה עדיין לא. תשע שנים. אבל לא סביר להניע שאם עכשיו עשית פוליסה, פיתוח, זאת אומרת, זה גם אתה יכול לפנות למשפחה שלו. אין בעיה, אתה עכשיו נותן לי, מעלה לי רעיונות, איך אני מגדיל את הרווחיות שלי. אני נותן לך מה קורה היום בעולם, בעולם הביטוח. זה אומר שהיום בעולם הביטוח, לא חמש שנים, הוא אמור להשאיר אותי תשע שנים כדי להתחיל להרוויח ממני. להתחיל להרוויח ממני. טוב, זה נכון שאני יכול לבטח גם את המשפחה וגם את החברים, אבל מה הקאץ' פה? שהרוב לא עושים את זה. לא ביטחתי אותך, אבל אני אומר, תגיד לי, ומה עם אמא שלך, יש לה ביטוח? בדרך כלל לא שואלים אותנו את זה. ואם היא סבתא שלך מבטחת עצמה בביטוח חיים או ביטוח בריאות? האמת היא שנפגשתי עם סוכן ביטוח שלי לפני שבועיים. כן. הוא לא שאל אותי בכלל על הילדים שלי ועל ומה שתי... קורה ומה עניינים? זה לא מעניין. הם לא מעניינים, רק מה שאני מבטח. עושה הרבה כסף. גם השניים. יפה. אז אנחנו חייבים להבין, שאם אנחנו באופן קבוע, עכשיו תשימו שנייה, אני אחזור לזה רגע. אם הוא צריך להשאיר אותי במערכת לא חמש שנים, תשע שנים, הוא חייב להיות איתי בקשר בין לבין, חוץ מזה שהוא מחדש לי את הפוליסה כל שנה, ואומר נגמרה הפוליסה, צריך לחדש. אנחנו חייבים להשקיע בקהל הקיים ובאסטרטגיה שלנו לקהל הקיים. כי אם אנחנו לא נעשה את זה, תעשו את החישוב דרך אגב. אתם יודעים איך לעשות את החישוב, כמה עולה לנו לקוח חדש?
אתם עושים... תתחיל שיבוקי. נכון. תקציב השיווק, תקציב השיווק שלנו, שזה כולל אי שיווק, אם בן אדם הוא רק אי שיווק, נגיד איש דיגיטל, אז אני מחשיב אותו בפנים. אם זה בן אדם שעושה טלמרקטינג, רק טלמרקטינג, אני מחשיב אותו בפנים. כל ההוצאות שיווק, פייסבוק, זה, פליירים, בלה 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 בלה. גם איש מחירות? לא, איש מחירות זה מחירות. מיתוג זה נחשב? שיווק, מה זה מיתוג? פליירים, מונדרים. כן, בטח, בטח, זה פרטי שיווק, כן. תקציב השיווק, חלקי מספר הלקוחות החדשים, לא, שהגיעו. מה זה? זה עלות גיוס לקוח חדש. מה, המחירות לא חלק מזה? עלות הגיוס. זה המחירות. לא, איש מחירות זה איש מחירות. אני רוצה לדעת כמה עלה לי הבן אדם. אני שאלתי גם על איש מחירות שיגיע הבן אדם. עוד לא. לא, זה העסקה. זה בעסקה עצמה, אני מדבר על השיווק, כמה עלה לי כמה עלה הטלפון? שתקשר לך מישהו. כמה עלה הטלפון? תקציב השיווק חלקי מספר הלקוחות החדשים שהגיעו. זה כל הסוגים, אם זה...